כן? התחלתי, כן. אוקיי. אז היום זאת הפגישה, אם אני לא טועה, מספר 54, 23 בנובמבר 2020. סדר היום המתוכנן הוא שמסיימים תוך, לא יודע, מעט זמן, את הפואמה פן יבלובסקי, שמוישה לייב הלפרין, ואחר כך מנסים, אני אומר מנסים, נראה איך זה הולך, לקרוא את המבוא של יחיאל פיינר לספר שיריו 22. אני אומר מנסים מכיוון שכפי שטובה זוגתי שתיכי אמרה לי, מבחינה גרפית הדברים די קשים. אם תצליחו לקרוא ולמלא פערים, אז עדיין תצטרכו להתגבר על הסגנון, כי זהו טקסט שהוא כמה מדרגות מעל למה שרגיל אצלנו בזמן האחרון בטקסטים ספרותיים, אבל בגלל חשיבותו לדעתי, כדאי לנסות לקרוא את המבוא הזה ולדבר עליו. אם לא נצליח, ואתם תרגישו שאתם נחנקים ולא מסוגלים לפרוץ קדימה בטקסט, אז יש לנו גם משוגן המלמד של דר טונקלר כבטאפ, כמו שאומרים. אבל אני מאוד ארצה שננסה. אז איפה סיימנו עם פן יבלובסקי? אני מניח שקרוב לסוף. שלמה, אתה זוכר? אנחנו כרגע נמצאים, כן. לדעתי, כן. כן, בעמוד 55, אנחנו קראנו, אני זוכר שקראנו, Der Mond sich Jablowski enttäuscht von sein Sluga, wird blass sein Gesicht und es neigt sich sein Kopf. אני לא זוכר אם קראנו, was sorgst du יבלובסקי, das ist doch das Leben. was sorgst du לא קראנו, בדיוק מכאן צריך להתחיל. אז צריך להתחיל מהתחלת הבית הזה. נכון. טוב, אז אולי אדם, מכיוון שהתחלת, תשלם את המצווה. Was sorgst du, יבלובסקי? Das ist doch das Leben. אוי, מה קרה למשקל פה? Das ist doch das Leben. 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 Was sorgst du, Jablowski? Das ist doch das Leben. Der Leib fängt an in der Odler a Toib. Der Odler ist wild und der Leib ist a wilder. A Pan ist nicht wild und geht nicht auf Roib. שורה ראשונה. Was sorgst du, יבלובסקי? Das ist doch das Leben. מה מטריד אותך, יבלובסקי? כן. אלו הם אכן החיים. כן. Der Leib fängt an in... לא. Der Leib... לייב אמרנו זה אריה. נכון. Der Leib fängt an in und der Odler... לא הבנתי. אחרי לייב, מה המילה? fängt an, זה מגרמנית, זה כמו הייבט און. זה לא. לא? זה גם בגרמנית, אבל לא כאן. כאן זה משהו אחר. Der Leib fängt an in. אתה יכול לתרגם או שאתה צריך עזרה? אני יכול לנחש שפנקט קשור לשן, אבל לא... אדם, זה לא פנקט און, אלא פנקט אן אינט. Der Leib fängt an אינט. מי יכול לעזור? אוקיי. Der Leib, עכשיו,
המשורר מתאר, מסביר את השורה הראשונה, שמה שקורה עם הסלוגה, עם המשרתת שתלתה את עצמה, יבלובסקי, אל תדאג, אלה הם החיים. ועכשיו מסבירים איך החיים נראים. שורה ראשונה, דר לייב, האריה, מה הוא עושה? פנקט, הוא צד, לצוד, אינט, האריה צד איילה, ואוכל אותה. שורה הבאה, אדם? אונדר אודלר הטויב. תרגום? אודלר, אני מנחש שזה... נשר, כן. נכון. זה נשר, והנשר יונה. האריה צד אייל והנשר יונה. נכון, והנשר צד יונה, הוא מחסל אותה. זה אני מוסיף, אבל זה מה שהכוונה. שורה הבאה. Der Odler is wild und der Leib is a wild, der Leib is a wild. לא דר לייב. דר לייב. Der Leib is a wild. הנשר פרוע, או... כן. אני מנחש מילה שיותר כזה טבעית. פראי, פראי. הנשר פראית, כן. כן. הנשר פראי והאריה הוא פראי, או פרא. כן. שורה הבאה. יותר פראי, זה ערך הפלגה. ויל, נכון, נכון. הפן is nicht wild und geht nicht auf Räub. הפן איננו פראי, והוא לא הולך, מה זה רויב? מי יכול לעזור, רויב? זה טרף. לא הבנתי. טרף, ט"ר. לשדוד? טרף. רויב, גזל. רויב לא הולך גזל, כן? אז הפן איננו פרא, והוא לא גוזל, הוא איננו הולך לגזול. אוקיי. שלמה, הבית הבא. Pan hat a Haus und das Haus hat a Beudem. Der Beudem a Leiter, was führt bis der Tier. Der Beudem a Leiter. Der Beudem a Leiter, was führt bis der Tier. Vor euch geht der Pan hinter ihm. Geht die Liebe, sie geht und der Tod geht von hinten noch ihr. שורה ראשונה. הפן hat a Haus, ליבלונסקי יש בית. לא ליבלונסקי, לאדון פולני. לאדון פולני, אוקיי. יש בית. לאדון פולני יש בית und das Haus hat a Beudem, ולבית יש עליית גג. כן. Der Beudem, a Leiter was führt... A Leiter was führt bis der Tier. עליית הגג היא... Leiter זה סולם, לא? נכון. הלייטר was führt bis der Tier, שמוביל לדלת. רק שכחת את המילה לעליית גג, יש סולם שמוביל עד הדלת, שורה הבאה. עד הדלת. For euch geht der Pan, hinter ihm geht die Liebe. For euch אני לא יודע מה זה. מה זה פורוורץ? זה קדימה. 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 פורויס, קדימה, גיידר פן. קדימה הולך, האדון הולך קדימה, hinter ihm geht die Liebe.
האהבה שלו היא יורדת מטה. לא. הולכת אחריו. לא כתוב אונטר, כתוב הינטר, היינו כבר בסיפור הזה. אונטר זה מתחת והינטר זה מאחוריו. הינטר מאחורי הפן הולכת האהבה. הולכת האהבה. Sie geht und der Teut geht von hinten noch ihr. היא הולכת והמת... מי זה היא? האהבה. כן. Und der Teut geht von hinten והמת... לא. המוות. לא. מת, מוות, כן. המוות הולך מלמטה אחריה. לא, עוד פעם. זה לא אונטר, זה הינטר מאחוריו של הפן. הולך מאחוריו, אחריה. נח עיר. הינטר נוח עיר. כן, אחריה. נוח עיר. כן. יהודית אפשר, לא חייבים. אני אנסה. Die Zeit geht ihr Weg. Und der Eibiker Hamlet fragt Eibik die Scheler, sie sein, sie nicht sein. Ihm entfört ihr Blowski. Du, Mensch, wie mir heißt dich, tu wieder eine Hand in dein Busen rein. אוקיי, את קראת את זה כפולניה מוורשה, איי, וצריך להיות איי. שורה ראשונה. לודג' בבקשה. Die Zeit geht ihr Weg. הזמן חולף. כן, גייט עיר וג' הולך בדרכה, הזמן חולף. שורה הבאה. זה המשך השורה. אונדר אייביקר המלט. לא אייביקר, אייביקר. אונדר אייביקר המלט. כן. המלט הנצחי. כן. פרגט אייביק די שאלה. די שיילה. שיילה. שואל תמיד את השאלה. נכון. To be or not to be. כן, to be or not to be. זין is זין, to be or not to be. על זה אני חייב לספר לכם שאהרון צייטלין, המשורר הגדול בספרות יידיש, ב-1938, כן? הוא כתב פואמה והדפיס אותה, והיה בה שם היטלר. וב-38 היה מסוכן בוורשה, עוד כבר בוורשה, היה מסוכן, ולאור המאורעות בגרמניה, צייטלין נבהל, ורצה שכל האקזמפלרים של אותו כתב עת שהוא שלח לאנשים שישלחו לו בחזרה בגלל המילה היטלר. אבל הפואמה מתחילה במילה זין oder nicht sein, to be or not to be, nicht das ist die Frage. לא זאת השאלה. ואז, סליחה? מישהו אמר משהו? לא שמעתי. כן, אז הוא אמר, לא זאת השאלה. סליחה? פשוט אני שומע קומנטר. שומעים את ההד שלך. אני שומע את עצמי, אני מצטער. אז צייטלין אומר, זין, עוד אני זין נישדוס דיפרגה. ואז בשורה הבאה הוא אומר, זין oder nicht זין. זוהי השאלה. משמעות
או חוסר משמעות? זאת השאלה, ובהמשך הפואמה הוא אומר כמה דברים על מה שקורה בגרמניה, שעשוי להגיע לכל מקום באירופה, ב-38. יהודית, השורה הרביעית נדמה לי, האחרונה. אם אנטפרט יבלונסקי, עונה לו יבלונסקי, טו מנץ' ומהייס דיך, אתה בן אדם, כמו שקוראים לך. לא, רגע, כתוב טו מנץ', לא? מנץ', טו פסיק מנץ'. לא, אבל טו זה ט' ו' או ד' ו'? ט' ו'. ומה את מתרגמת? טו מנץ', איך מתרגמים? אתה כזה בקיצור. לא, אתה זה דו, אבל פה כתוב טו מנץ' ומהייסדיך. תתקני את התרגום. זה כמו בביסטו. זה כמו לא. בביסטו. לא. זה מילת חיבור. כאילו, זה כמו אז או לכן. לא. תעשה. לא, אדם, רגע. תעשה. סליחה, אדם. אכן זה טו מנץ'. פה כתוב טו מנץ'. בלה אמר, איך תרגמת? אמרתי תעשה. תעשה, טון. זה ציווי של טון. נכון, זה ציווי של טון. טו מנץ', עשה בן אדם ומהייסדיך, כפי שמורים לך, כפי שמצווים, כפי שאומרים לך. יהודית, הלאה. Tu wieder Hand in dein Busen rein. אני מבינה כל מילה, אבל לא יודעת... מה המילה הראשונה? טו, תעשה, שוב. לא. כאן המילה טו זה לא תעשה. מהו הפועל? יהודית. טוען. איך? טוען. לא. הריינטון. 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 לשים בפנים. טו הריין. תשים בפנים. עכשיו תנסי לתרגם את השורה. תשים בפנים את היד בחזה שלך, אבל מה המשמעות? עם בוזם. כן, בין המעיל ללב. תמשיכי עוד שורה. זהו, זו השורה האחרונה בבית. טו וידר ההנט אין דיין בוזם הריין. בלה, תמשיכי את הבית הבא, זה יתברר אולי. Das Herz deins, a Mensch, kann nicht sein kein Nertomid. Gieß unter, wie lang es ist Brennstoff noch da. Jablowski trug zu die Wunsten das Fläschel und halt es zum Balken Arauf mit dem Dno. שורה הבאה, הראשונה. המשך של הבית הקודם, כן. Das Herz deins, a Mensch, kann nicht sein kein Nertomid. השאלה היא האם כתוב המנש או מנש? או מנש, נכון, זה קטן, כן. Das Herz deins, o Mensch, kann nicht sein kein Nertomid. הלב שלך, בן אדם, השאלה מה זה האו הזה כאן, או מנש. זה מה שאומרים ווקטיב, זו פנייה אליו, כן? או בן אדם, כן? פנייה כדי לתפוס את תשומת ליבו, כן. כן. kann nicht sein kein Nertomid. הלב שלך בן אדם לא יכול להיות נר תמיד. זאת אומרת, נר תמיד כאן במובן, באיזה מובן היית אומרת? בבית הכנסת יש נר תמיד, אבל מה כאן? הרי יבלובסקי הוא לא בית כנסת והוא לא היכל קדושה. אז זהו, שהלב שלך לא יכול להיות קדוש כל הזמן.
אולי. נר תמיד זה תמיד נר שמזכיר משהו נצחי. אנחנו התחלנו היום לקרוא שיבלובסקי מודאג ממשהו. ממה הוא מודאג? מזה שהעוזרת שלו תלתה את עצמה, ולמה היא תלתה את עצמה אנחנו מנחשים. מאהבה? בגלל? מאהבה? אהבה אהבה נכזבת? נכזבת. כן. הרי הוא לא הציע לה נישואים. אהבה נכזבת. והתחלנו היום לקרוא שיבלובסקי מודאג. למה הוא מודאג? טוב, אני לא פעם פולני, אבל אני יכול לנחש שבגללו היא תלתה את עצמה. רגש אשמה אולי, אבל לא כתוב שהוא מרגיש אשמה, הוא רק מודאג. אז המשורר מסביר לו, מה אתה מודאג? אתה ראית מה שאריה עושה? אתה ראית מה שנשר עושה? אתה יבלובסקי יצור כמו כל חיה אחרת במציאות, כן? הם חיות טרף, אבל אתה לא גורם לפחות אסון עם ההתנהגות שלך, כך אני מבין. אז נר תומית כאן, אני הייתי מבין, שמוישה לייב אלפרין אומר לו, מה אתה מודאג? זה דרך הטבע, ואתה יבלובסקי יצור בטבע, כן? אז תפסיק להיות מודאג, ואל תהיה נר תמיד, אל תהיה נר יזכור על מה שגרמת, כך אני מבין את זה. שורה הבאה. גיט אונטר וילנג, גיס... לא כתוב, כתוב גיס או גיס. גיס אונטר וילנג, es ist Brennstoff noch da. אוקיי, מהו הפועל? אונטרגיסן? נכון. ואיך היית מבינה? הרי מוישה לייב אלפרין מדבר עם פן יבלובסקי כדבר עם אדם פולני לא יהודי. מה זה הגיס אונטר הזה? זה כאילו המצפון של יבלובסקי, המצפון הפולני הלא יהודי. רגע, איפה אנה? לא באה היום? קודם שמעתי את אנה. יש לה בעיות חיבור נראה לי באינטרנט. You can hear me? לא. אנה נמצאת, אבל למה יש לנו הד כל הזמן? אוקיי, אנה שומעת מה שקוראים? כן. אוקיי. אנה אומרת כן פעם אחת, ואנחנו שומעים עוד 3 פעמים את הכן. אוקיי. Can you hear me now? כן. But you Okay, have... because I have the problem with you from the audio. I have... Your sound have an echo, Anna. כן. You עכשיו? have an echo. עכשיו? לא, עכשיו זה בסדר. אוקיי, אז בלה, גיס אונטר, איך היית מתרגמת? אונטר גיס. אולי זה מתייחס משהו לפלשל שמופיע בשורה הבאה. לא אולי, ודאי. אבל מה זה אונטר גיסן? תשפוך פנימה, תשפוך... נכון. מה זה לשפוך פנימה בהקשר כאן? לשתות אלכוהול. נכון. אז גיס אונטר, הלאה. השורה. גיס אונטר וילנג, es ist Brennstoff noch da. אז תשפוך פנימה בכל עוד יש חומר בעירה, ברנשטוף. זאת אומרת, במילים אחרות, תיקח שלוק
מהוודקה שלך. זה יעביר מעל ראשך את הדאגות. זוהי הדרך של פן פולני שהידרדר להיות בבית קפה פועל פשוט, למחוק את הדאגות שלו ואת עברו. שורה הבאה. יבלובסקי טרוג צו די וונסן דוס פלשל. יבלובסקי נושא את הבקבוק אל השפם, וונסן, שפם, יכול להיות? כן, זה אל פיו, כן, אבל מה זה טרוג צו? טרוג זה לשאת, אבל פה זה טרוג צו. מרים אולי, מרים את ה... רגע, הפועל הוא צוטרוג, מקרב, כן? מקרב. צו די וונסן, דוס פלשל, הוא מקרב את הבקבוק אל הפה שלו שמתחת לשפם. כן, בדיוק. Und halt es zum Balken arauf mit dem Dno. מה זה בלקן שכחתי? מי יכול לעזור? אוקיי, אז קודם כל, שתי השורות האחרונות האלה, פעם אמרתי לכם, שאם תלכו איתי עם הפרויקט שלי איך להתעשר, אנחנו צריכים לעשות סרט אנימציה גם מהפואמה הזאת. שתי השורות האחרונות האלה הן לגמרי ציוריות, והן מתארות כיצד יבלובסקי שותה וודקה כדי לשכוח את העבר ואת חלקו בעבר הזה. אז שורה לפני האחרונה, הוא מקרב את בקבוק הוודקה לפיו, כמו שאמרה בלה, לפה שלו שמתחת לשפם. ואז... בינתיים ראיתי שבלקן זה תקרה. אוקיי, אז תנסה. והשורה האחרונה, איך היית מתרגמת? והוא מחזיק את הבקבוק. מה זה דנו? מה זה דנו? עוד רגע. כן. עוד שנייה, אני מסתכלת במילון, תכף נראה אם אני מוצאת את זה. זה מה שאנחנו קוראים למידה אקטיבית. כן, מלמעלה למטה בקיצור. דנו זה רצפה? דנו זה לא רצפה, אלא דנו זה מה שבאנגלית אומרים בוטום של בקבוק. כן, תחתית. כן. כן. אז הוא מחזיק את זה מלמעלה עד למטה. לא בדיוק. הרויף, לא, משהו כאן לא מסתדר לי. נכון, מכיוון שאת אף פעם לא שתית וודקה כמו שפן יבלובסקי שותה. אז זהו, תפסתם אותי, כן. אוקיי, מי יכול לעזור להגיד לבלה איך שותים וודקה על הפן יבלובסקי? יש לו בקבוק בים. הוא מחזיק את הבקבוק בקרקעית, כאשר הבקבוק מוצא לתקרה. מה זאת אומרת מחזיק בקרקעית? אנחנו לא יודעים איפה הוא מחזיק את הבקבוק. הוא מחזיק את הבקבוק, ומה הוא עושה? מקרב אותו אל פיו שמתחת לשפה, ואז מה קורה? הוא מרים אותו למעלה, הוא מרים את הפנים שלו למעלה, ככה שהוודקה נשפכת לו בעצם אל תוך הפה, וככה הוא לוגם אותה. כן, איך אנחנו יודעים? כן, אז איך אנחנו לומדים? פה מוישה לייב אלפרין אומר עוד משהו, הוא חייב להרים את הפנים, למה? למה הוא לא יכול לשתות כשפניו מורדים? כי הוא רוצה שהאלכוהול יימזג, יישפך לו לתוך הפה. ואז תתארי בבקשה במצב כזה, איך הבקבוק נראה. הפוך. כמו בשורה שם. הפוך, הבקבוק נראה הפוך, עם התחתית שלו למעלה, נכון. והפתח שלו כלפי מטה, והנושא ניגר אל הפה. נכון, זאת אומרת
דנו של התחתית של הבקבוק, צום בלקן, אל, אוקיי. תגידי, כן, unhalt es zum Balken aroif mit dno. זאת דנו. אומרת, כן. דנו, דו דנה. פיימה דו דנה. זאת אומרת, זאת אומרת שהוא מחזיק הוא מרים את הראש, פנים כלפי מעלה, הבקבוק הפוך אל תוך הפה שלו, והאלכוהול נמזג אל תוך הפה, והוא רק צריך לבלוע אותו. כן, אבל חסרה חצי שורה, הוא שותה את כל הבקבוק, רבותיי. אם התחתית היא כלפי התקרה, הבלקן, כן? זאת אומרת שהוא בשלוק אחד שותה את כל הבקבוק. הרי ידענו שהוא אדם פולני שיודע לשתות וודקה. אוקיי. נכון. בסדר. סליחה, אנה, הבית הבא. אני לא יודע איפה אנחנו. היית צריכה לשאול מההתחלה. כן. תגידו לאנה איפה אנחנו, עמוד 55. Dennoch, כן, dennoch bleibt Stein bei der Goss bloß vertreuert und schwer ist der Sitz, welcher kommt von sein Brust. Wenn Zeit goldenem Lächeln und heint azoi leidig ist als azoi puste. שורה ראשונה. Puste. Dennoch bleibt Stein bei der Gasplatz vertreuert. רגע, לא הבנתי את שלוש המילים האחרונות. דרנוך בלייטרשטיין bei der Gasplatz vertreuert. bei der Gasplam. פלם, לא פלם, אלא פלם. פלם, זה פלם. לא פלם. פלם. פליים באנגלית. הפליים, the flame, like the flame, the ogień. Bei der Gasflamme? Dennoch bleibt... לא, dennoch זה לא סטיל. נוח זה סטיל, כן? לא, המילה זה נוח, זה לא נוח, המילה זה דרנוך. מה זה דרנוך? גם. מי יכול לעזור? לאחר מכן. אחר כך. אחרי זה, אחרי דרנוך. אחרי זה, after. bleibt... רגע, after what? אחרי שהוא שותה את כל בקבוק הוודקה כדי לשכוח מה שקרה עם העוזרת שלו שתלתה את עצמה. הלאה, דרנוך. Dennoch bleibt Stein. Bleibt pozostać, to stay, bleiben. כן, תנסי בעברית, אחר כך הוא... bleibt, he sticks, he's standing, he's... הוא נשאר עומד, אחר כך הוא נשאר עומד, by der Gasflamme. The gas is the gas, the flame is the light, it's the... מה זה המילה by? By, it's between. לא between, ליד. near, על יד, by. Der gas flame in the is the gas, the flame from the gas.
כן. פרטרוירה, כן? מה זה פרטרוירט? בלייב שטיין פרטרוירט. הוא נשאר עומד ליד הלהבה של הגז, ליד האור במטבח, פרטרוירט. מי יכול לעזור מה זה פרטרוירט? עצוב. אוכל. נכון, עצוב. עכשיו אני מבקש, איך המילה פרטרוירט הופך לעצוב בעברית. תנתקו את המילה פרטרוירט. But why, who is the fartroid if the gas flame is fartroid? What is the gas? לא, יבלובסקי is fartroid. יבלובסקי is fartroid, אבל זה יש der gas flame. שם הוא עומד, לאור. אני שואל, למה אנחנו מתרגמים את המילה פרטרוירט בעברית עצוב? כן. טרוירן זה אבלות. לא, רק רגע. קודם אני שואל את אנה. סליחה. כן, פרטרוירט. כשאת עושה ויביסקציה של המילה פרטרוירט, יש אנה למילה שני חלקים, פר וטרויר. Fartrojen, fartrojen is to zasmucić się, to be sad, more than sad. More than what? More than עצוב. כן, נכון. הפרפיקס פר, כן. כן, זה יותר, הרבה צער. פרטרויר הוא נשאר עצוב הרבה. שורה הבאה. Und schwer ist der Siebte. Und schwer ist der very much schwer. כן? אני לא יודע אם קראת את המילה נכון. מה המילה השנייה? schwer. Und schwer ist der... לא, זה לא פייר. schwer. כן, נכון, schwer. schwer ist der Siebte. אני לא יודע מה זה זיפט. מה schwer is there. It's a lot there. לא, תקראי את כל השורה. Und schwer ist der Sift. אני לא יודע מה זה זיפט. לא לתרגם, לקרוא. Welcher kommt von sein Brust? Okay. Und schwer ist der Sift, welcher kommt von sein Brust. זיפט זה הנחה בעברית. איך נגיד באנגלית? אני לא שמעתי בעברית. מה זה שיפט? הנחה זה... סי. אוקיי. וכבד כבדה היא ההנחה. Welcher kommt von deinem Brust? Welcher ist the better? Yes, the better. Welcher kommt to come von sein Brust? Brust is the to breathe? No, the Brust is... Brust. אומרים באנגלית breast? כן, חזה. breast. חזה. וכבד היא ההנחה שבאה מהחזה שלו. כן, sein breast. So he's in the from his breast. אוקיי, זאת אומרת יבלובסקי נאנח. שורה הבאה. But what is mean? He's so drunk? No.
he's very sorry. Very sorry. Sad and okay, vertreuert. Okay, and given Zeit, and given it's past in this way the Zeit. רגע, קודם תקראי את כל השורה. Given Zeit, goldenes Leben. כן. So in this way there was past the time. רגע. given. אמרנו שמהחזה שלו יוצאת הנחה, he's sighing. ומה ההנחה הזאת אומרת? כאילו יבלובסקי מדבר לעצמו ואומר, גוון הצייט היה זמן כזה בעבר, היה זמן כזה, הגולדנם, Leben, the life, the gold life. חיים של זהב. כן, הוא אומר בעבר. חיים של זהב. כן, חיים טובים כל כך כמו זהב. But in the past, כן, נכון, זה היה. Unheint azoi leidig is als azoi פוסט. הפוסט, it's empty. לא, את לא קופצת למילה האחרונה, אלא לראשונה. Unheint, azoi leidig. Unheint, קודם כל Unheint. איך את מתרגמת? To live. Unheint, והיום, today. והיום, they live today. Azoi in this way, leidig is als, it's the high, כן? azoi, לא. Unheint, azoi leidig is als, והיום, כל כך ריק, void, כל כך ריק, הכל, als. הכל, azoi als. והוא עדיין מדבר אל עצמו, בסי שלו, בהנחה הוא אומר, כן? היום הכל כל כך ריק, בלי משמעות. ושתי המילים האחרונות? azoi פוסטה, empty. וכל כך empty, כן? הכל כל כך חלול. כל כך. זאת אומרת, יבלובסקי מתגעגע לעבר, זמן בפולנית. אפילו שבגללו תלתה את עצמה העוזרת. החיים היו בעבר יותר טובים, היום הם פחות טובים, ריקים לגמרי. כן, אדם, מה חסר כדי לסיים? מריאנקה is still in the life? לא, מריאנקה hanged herself. הנגה, אוקיי, היא גמרתי. היא תלתה, כן. אדם, כמה בתים עוד חסרים? 14. 14? הטרגדיה של יבלובסקי רק מתחילה. טוב, אז יאיר, הבית הבא. Amol, als hem hat ihm gefangen der Omet. Oder ihm der Trunken in Wodki und Wein. Und heint steht er da in der Kirche bei dem Gasplan und guckt in einer erledigten Fläschle rein. אוקיי, רבותיי, עכשיו יש לנו רדיוגרפיה, צילום רנטגן של מוחו של יבלובסקי ומבנה תודעתו. How is his conscience? שורה ראשונה, יאיר ביידיש עוד פעם. Amol,
אז הם אותס gefangen der Umet. אני לא, אחרי המול לא הבנתי 2-3 מילים. המול מה? אז הם או זה S או M, אני לא יודע, אז es אותם gefangen der Umet. אומת. לא אומת, ו' ביידיש זה לא או, אומת, ברור, נכון. ביידיש זה אום. רגע, עין חסרה לי המילה אחרי המול. מה כתוב אחרי המול ביידיש? המול, אז הם לא קלטתי את המילה השנייה. אז, א' זין. המול אז. אז. Es ot, es hat ihm gefangen der Umet. אומת, אמרת לי, כן, סליחה. אוקיי, המול, רגע, אני חוזר על השורה, כולה. המול, אז es hat ihm gefangen der Umet. תרגום. זהו שאני לא יודע. המול זה פעם. לא, רגע. פעם כן, אבל יותר נכון לתרגם בעבר. בעבר, נכון. אחת, לא פעם אחת, פעם שנייה, אלא בעבר, אז אותם גפנגן דר אומת. אני לא יודע מה זה אומת. אתה לא יודע מה זה אומת, מי כן יודע? תוגה. It's to die, אומת? תוגה. סליחה, מה אמר שלמה? תוגה. תוגה צער. כן? צער. אני אומר צער, תוגה זה בסדר. המול, יאיר? המול, אז es hat ihm gefangen der Umet. בעבר נגרם לו צער. אז es hat ihm gefangen. hat ihm gefangen? אז, איך אתה מתרגם את המילה אז? המול אז. מה זה אז? המול אז. כאשר. זה שהמילה אז מורכבת משתי אותיות, וזו המילה הכי קטנה בשורה, זה לא סיבה כדי להתעלם ממנה. להפך. מי שמתעלם בתרגום מהמילה הזאת לא יבין את ההמשך. אז מה זה אז? אז זה כאשר. יפה. אז בעבר, כאשר, es hat ihm gefangen. es hat ihm gefangen. תרגום. אני לא יודע מה זה gefangen. מי יכול לעזור? התחילה. לא, שלמה. כמו שאדם אמר לנו קודם, בגרמנית, אנפנג זה התחלה, אבל לא פה. כן, מישהו אמר משהו קודם? בלה, את? לא, אני חשבתי שהתחיל, אבל יש גם, נדמה לי לעקוב, זה גם כן. לא. קודם היה לנו המילה פנגן בבית, נדמה לי הראשון שקראנו היום, כאשר מתארים מה האריה עושה ומה הנשר עושה. אדם? תפס. אמרנו צד. לצוד, תפס בסדר, אבל המשמעות הישירה זה לצוד. אז המול, אז es hat ihm gefangen der Umet, בעבר, כאשר צד אותו הצער, התוגה. כאשר התוגה צדה אותו. עכשיו, מדוע מוישה לייב הלפרי לא אומר כאשר הוא היה עצוב, אלא הוא הופך את התוגה, את הצער, לצייד. כי הצער, כאשר הצייד תופס משהו, כמו שהאריה תופס איילה, אז כל הזמן האיילה
לא נתונה בפה של האריה. פן יבלובסקי, שהיה אדם מכובד ועשיר, לא היה עצוב כל הזמן, להפך, אבל כאשר הצער בא אליו, זה כאילו הצער צד אותו. בעבר, כאשר הצער, התוגה צדה אותו, שורה שנייה, יאיר? Oder in der Trunken in Wodki und Wein. תרגום? התרגום, oder הוא שתה, oder in der Trunken. לא. גטרונקן זה שתה, אבל פה לא כתוב גטרונקן, פה כתוב דר טרונקן. דר טרונקן, אני לא יודע מה זה. אוקיי, מי יכול לעזור? עם וודקה עם ויין. הוא היה שטוי כאילו, לא? לא. תשמע, להתעלם, רגע אחד, יאיר, להתעלם ממילים שלא מבינים, ולקפוץ למילים שכן מבינים, זה לא עוזר להבין. קודם צריך להתגבר על המכשול, לא לדלג מעליו באלגנטיות. דר טרינקן. התביע. כן, בלה, אולי תסבירי למה טרינקן זה לשתות ודר טרינקן זה להטביע. בשניהם מדובר על מים, על נוזל. כן, נו. אז מה עושה את ההבדל? הדר עושה את ההבדל, אבל מה ההיגיון הדקדוקי אני לא יודעת. אז אני אשלים. אוקיי. טרינקן זה לשתות. הפרפיקס דר ביידיש, שאפשר לצרף אותו לכל פועל כמעט. יש לפרפיקס הזה לפחות 3-4 משמעויות שונות. תלוי לאיזה פועל אנחנו מצרפים אותו. למשל, הפועל זן, לראות. אם אני מוסיף לו את הפרפיקס דר, ואני אומר דר זן, המשמעות תהיה לראות פתאום. אני הולך ברחוב, ירגי אינגס, וניח דר זה ביבי. פתאום אני רואה את ראש הממשלה, כן? הולך לבד בלי שמירה. פתאום הדר הזה, בפועל זן, הופך את הפועל למשהו שקורה פתאום, באופן בלתי צפוי. אבל אם אני לוקח את הפועל ציין, למשוך, ואני מוסיף לו את הפרפיקס דר, ואני אומר דר ציין, ואני אומר דר לרר, דר ציט, דם תלמיד. המורה מושך את התלמיד? לא. המורה מחנך את התלמיד. זאת אומרת, דר לעשות פעולה עד הסוף, להתגבר על מכשול ולהגיע למטרה, שזה מה שהמחנך עושה עם התלמיד. הוא מושך אותו, עד שהוא הופך אותו להיות בן אדם. אז פה המשמעות דר שונה לראות פתאום. פה זה לחנך. זום. עכשיו, ויש עוד משמעות לדר. ואני כבר שכחתי על איזה פה אנחנו מדברים בטקסט. מה זה בטקסט? דר טרונקן. סליחה פרופסור, דר טרינקן. אוקיי. דר טרינקן, it's not to be drunk? לא, בכלל לא. את תשמעי אנה את ההסבר שלי. You have to follow my explanation. I was, but I thought that der trinken is like drink and drink. I didn't finish my explanation. Sorry, סליחה. כמו שאמרנו, שדר ציין זה למשוך ולמשוך את התלמיד עד שהמורה מביא אותו למטרה של הלימוד. דר טרינקן
זה לשתות ולשתות עד שאתה טובע. טובע. עד שאתה בתוך המים ולא יוצא משם. אז במשפט פה, איך אומרת השורה? בלה? לא, אם שני אנשים מדברים בזום, זוהי הקטסטרופה. ביקשתי את בלה, כן. Hot im der Trunken in Wodki und Wein. אוקיי. אם כן, התרגום הוא שליאבלובסקי, הצער שלו שצד אותו בשורה הראשונה, הטביע אותו. לא, הוא הטביע את הצער. ליאבלובסקי הוט דר טרונקן זיין צער. הוא הטביע את הצער בוודקה וביין. אוקיי, עכשיו זה הוא מובן. נעשה שיכור כדי לשכוח את הצער שלו. עכשיו זה מובן. כן. אוקיי. שכחתי מי קורא. אני קורא עכשיו. אוקיי. שורה הבאה. Unheim steht er da. רגע. אחרי המילה און, מה אמרת? Unheim. כן. היום. Unheim steht er da in der Kirche bei dem Gasflam. וכיום הוא עומד כאן ליד לא, דורט זה לא כאן. steht er da. זה כאן, עכשיו פה. דור. אוקיי, לא שמעתי. אוקיי, עומד כאן. in der Kirche במטבח bei dem Gasplan, ליד להבת הגז. כן. Und guckt in erledigten Flächen herein, והוא מסתכל בתוך בקבוק ריק. זהו. קודם ראינו שהוא שתה אותו עד הסוף, כי הבקבוק היה עם התחתית כלפי התקרה. כלפי מעלה, כן. כן, את הבקבוק. עכשיו הוא מסתכל לתוך בקבוק ריק. בדיוק. אדם, הבית הבא, אני רואה שהטרגדיה של יבלובסקי נעשית יותר ויותר קשה. כן. אין לו מה לשתות, אין לו... אני לא מסכים, טוב, כן. אתם כולכם קפאתם לי, האם אתם שומעים אותי? כן. כן, שומעים אותך. שומעים. כן, אוקיי, תודה. Amol haben Diener sein Pferd im gesottelt. Pflegt kommen a Jidek im Monen a Chov, im Hotergor Prost mit der Reitbeitsch vertrieben a Zoi wie a Hund von dem Häuf. יצא המרצע מן השק. מוישה לייב הלפרין מתאר פולני לא יהודי ז'ידק. שהוא אנטישמי. בואי נראה, שורה ראשונה. אדם... שורה ראשונה. haben Diener sein Pferd Amol haben Diener sein Pferd im gesottelt. גזוטלט, כן. המילה זוטלן אני לא מכיר. לא אכפת לי. אני מניח שזה אומר ש... אל תנסו להבין... משרתים היו... רגע, יש לכם הרגלים מגונים. אל תנסו להבין ממילה האחרונה את התחלת, את כל השורה. תגיעו למילה, אבל קודם תבינו את ההתחלה, כן. המון? בעבר היו אנחנו קצת לא מסונכרנים. ומה צריך בעבר... כן. אני באמת לא יודע. אני מחבר רגע את הוידאו. כן. נראה אם זה יעזור. כן. המול הובן דינר זיין פרדים גזוטלט. בעבר היו משרתים את סוסו גזוטלט. גזוטלט, זוטלן, זה להרכיב לו את כל האביזרים כדי שהפן יוכל לרכב עליו. לרתום בעברית. לרתום. לא,
הכוונה היא לא לרתום לעגלה, אלא לשים לו את המושב בשביל הרקה. לא? לשים מה? את העוקף. להכין אותו. את העוקף. את העוקף, כן. שורה שנייה. ולקחו מן הז'ידק עם מונן החוב. נהג היה יהודי, נהג להגיע יהודי. כן. מונן החוב. מונן. להזכיר לו. להזכיר לו? להזכיר לו. לא, זה לא דר מונן. מונן. המילה היא מונן. מי יכול לתרגם את המילה מונן החויב? להזכיר לו חוב, לא? להזכיר שהוא חייב לו. לא, אתה לוקח חצי מילה מהמילה, אתה לוקח חצי מילה והופך אותה למילה שלמה. אתה שומע מונן ונזכר במילה דר מונן, אבל לא כתוב דר מונן. האסוציאציות שלכם צריכות להיות יותר מדויקות. לפי המילון... אני יכול לסיים, המילה מונן יש לה משמעות משל עצמה. לדרוש. לדרוש חוב. מונן החוב זה לדרוש חוב. בא יהודי, אצל פן יבלובסקי, יהודי זה לא יהודי, זה לא ז'יד אלא ז'ידק, בצורה מזלזלת. שורה שלישית, אדם? אם הוטר גור פרוסט מיטר רייט בייט שפרטריבן. כן. אם, תתרגם את המילה אם זה אותו. סליחה? אותו, אם זה אותו. מי זה אותו? היהודי. היהודי הוא המושא של המשפט. את היהודי. יבלובסקי את היהודי, כן. הוט ארגור פרוסט. פרוסט כמו פשטות? פשוט. כן. גור פרוסט בפשטות גמורה. אוקיי, אז בפשטות גמורה, מדר רייט בייץ'. בייץ' זה, איך זה נקרא? שוט. שוט. רייט בייץ'. נכון, בייץ'. זאת אומרת, שוט הרכיבה. שוט הרכיבה. כן. פרטריבן. פרטריבן זה... אדם, רגע, מהו הפועל בשורה הזאת? הוט פרטריבן. תבנה את השורה כמשפט בפרוזה. הוטים גור פרוסט פרטריבן מיטר רייט בייץ'. יפה, עכשיו תתרגם. אז אני צריך להבין מה זו המילה האחרונה פה. פרטרייבן. אז יש לנו... איך? גירש. לגרש. שוב, המבנה של הפועל, טרייבן זה להאיץ. פרטרייבן, להאיץ, להרחיק בזה שמאיצים מישהו לגרש. עכשיו תנסה לתרגם את המשפט בפרוזה שבנית. תבנה, תקרא עוד פעם את המשפט כמשפט בפרוזה. הוטים פרטריבן, הוטם גור פרוסט פרטריבן מידר רייט בייץ'. יפה. אני יודע שזה לא פשוט, כי כל מילה... הוא גירש אותו בפשטות. כן. מידר רייט בייץ'. הסינטקס פשוט שונה. הוא גירש אותו בפשטות עם השוט, עם שוט הרכיבה שלו. נכון, קודם דובר על זה פרטריבן, הזוי... רגע, קודם דובר, הכל קשור עם ההקשר. קודם דובר שהמשרתים היו שמים את העוקף בשבילו, כדי שהוא ירכב על הסוס. עכשיו, פן שרוכב על סוס, יש לו גם שוט רכיבה.
ועכשיו הוא משתמש בשוט הרכיבה כדי לגרש את הז'ידק שלא יפריע לו ולא ידרוש את החוב שהוא חייב לו. הרי הז'ידק הוא מתווך ועשה לו איזה שירות, והפן לא רוצה לשלם לו, אף על פי שהוא חייב לו. כן. Vertrieben azoi wie Hund von dem Häuf. כן. גירש אותו, גירש כך כמו שמגרשים כלב מהחצר. בדיוק. זה סוף הבית? זה סוף הבית. אני רק אומר שבין מתי שאני מסיים משפט לבין מתי שהוא מגיע לכם, עוברות כ3 שניות, אז צריך רק קצת סבלנות. טוב שאתה אומר את זה. השעה 7:08. אוקיי. שלמה, הבית הבא. Heint wird allein wie ein Hund schier behandelt. לא allein, לא allein, אלא allein. Allein. Heint wird allein wie ein Hund schier behandelt. Es wollte sich sein Student der Schossen von Schand, wenn wollte gewusst, als ein Knecht ist sein Vater, bei einem als Schied, da ist goldenem Land. לא, bei einem Ajit, do, in goldenem. זה sein Schien. Sein Schien זה Jit. אז שיט dem goldenem Land. Jit, יהודי. כן. יהודי, נכון. שורה ראשונה. Einst wird allein wie ein Hund schier behandelt. היום הוא לבדו בעצמו כמו כלב שיר זה צעד ובהנדל זה לטפל. מה זה שיר? שיר זה צעד. צעד? צעד. לא, כמעט. שיר זה כמעט. זה כמעט. כיום הוא בעצמו כמו מטופל כמו כלב, מתייחסים אליו כמו כלב. כמעט כמו כלב. יש סיפור, רגע. הוא גירש את הז'ידק בחצר שלו כשהיה פן כמו כלב. תשימו לב לניואנס, להבדל הדק. היום הוא מטופל כמעט כמו כלב. יותר טוב מאשר איך שהוא טיפל בז'ידק שלו. שורה שנייה. wollte sich sein Student der Schossen von Schand. מה המילה הראשונה שקראת? ein סמך. אוקיי. הוא שאף, wollte sich sein. לא, אתה קראת אס ואתה מתרגם לא כתוב כתוב אס. זה לא הוא, זה אס. אס, אמרנו, זוהי מילה שמתפקדת הרבה פעמים כנושא המשפט. Es wollte sich sein Student. מהו הפועל בשורה הזאת? אני אגיד דבר אחר. sich sein. רגע, תבנה משפט בפרוזה עם המילים של השורה הזאת. זה תרגיל בריא, לא פשוט, אבל זה יוביל אותנו על הדרך הישרה.
Es wollte sich sein, Student zerschossen von Schand. משפט בפרוזה, תסדר את המילים אחרת, כאשר הנושא הוא בהתחלה. צריך לגלות מהו הנושא. אמרנו שהמילה אס הרבה פעמים באה במקום הנושא, אז תסלק אותה. אל תשתמש בה בהתחלה. לא, אני לא מצליח. אני בסדר, אז אני אשאל אחרת, שלמה. מהו הפועל, כמו שהתחלתי לשאול? זין זיך או זיך זין. מהו הפועל? זין זיך. לא. הפועל הוא זין. וולטנזיך. וולטנזיך. רגע, אנא, אני מדבר עם שלמה. וולט, נכון. וולט זיך. לא, זיך, זה נכון, זה רפלקסיבי, אבל זה לא העיקר. וולט, ואיפה הפועל העיקרי? זין. לא, אנא, אני מדבר עם שלמה. זה בלה. אני לא, זה לא אני. זה לא את, אוקיי. אז בלה, שלמה, מהו הפועל? וולט, ומה עוד? וולט זה רק פועל עזר, כן? וולט זין. לא, זין זה לא פועל כאן. וולט זיך. זה לא מספיק. וולט זיך זין. אוקיי, בלה, בבקשה, מהו הפועל? דרשוסן. וולט דרשוסן. וולט זיך דרשוסן. וולט דרשוסן זיך. וולט דרשוסן. וולט זה פועל עזר, פועל עזר של זמן עתיד. דרשוסן, שיסן, לירות. דר שיסן, לירות עד מוות. וולט זיך דרשוסן, או וולט דרשוסן זיך, היה יורה בעצמו עד מוות. מי היה יורה בעצמו עד מוות? שלמה? הוא פן יבלונסקי. לא. ז'ידק. לא. לא. הבן שלו. לא, לא. הבן שלו, הסטודנט. בלה, זה נכון הבן שלו, אבל זה כבר פרשנות. מה כתוב בשורה? זין סטודנט. עכשיו שלמה תנסה לבנות את המשפט כמשפט בפרוזה. תתחיל במילים זין סטודנט. הסטודנט שלו, זין סטודנט? לא תרגום, לא. קודם תבין את מבנה המשפט ביידיש. תבנה משפט ביידיש. Sein Student wollte sich der Schossen von Schand. תודה לאל. עכשיו תתרגם. הסטודנט שלו רצה... לא כתוב רצה. וולט. היה. פועל עזר של זמן עתיד. היה... יורה בעצמו למוות. כן, למה? פונשנט. פונשנט, מי יכול לעזור? מבושה. מרוב בושה. רוב בושה. ובכן, השורה הזאת אומרת, הסטודנט שלו, הבן של יבלובסקי, היה יורה בעצמו למוות מרוב בושה. מדוע? השורה הבאה, שלמה. Wenn wollte gewusst, als a Knecht ist sein Vater. לא, sein Vater. אילו ידע, כן. אז הקנכט ist sein Vater. מה זה קנכט? אני לא יודע. הוא אבא שלו. עבד. קנכט זה עבד.
שאביו הוא עבד. זאת אומרת, אילו הסטודנט, זה מה שחושב יבלובסקי, אילו הבן שלו היה יודע שאבא שלו הוא עבד אצל איזה ז'ידק באיזה בית קפה בניו יורק, הוא היה מתאבד מרוב בושה. עוד שורה? Bei einem als Schied do is goldenem Land. אצל איזשהו יהודי, אצל איזשהו יהודון בארץ הזהב. וזהו, זה העניין. ככה חושב יבלובסקי על גורלו. שם הוא גירש את היהודון, ופה מטפלים בו כמעט כמו כלב, כמו שהוא טיפל ביהודון כשהוא היה פן. כן, בלה הבית הבא. Der Žid is a guter, dem Kellner nor hast azoi vi a Jable in jener versteht. Ruft לא, כתוב in. is, לא? is, כן. versteht. is jener versteht. Ruft ihm doch Tomed, Wielmożne Potocki, und speit ihm in Ponem und hackt ihm in Zeit. אוקיי, שורה ראשונה. Der Žid is a guter, dem Kellner nor hast אוקיי. היהודי, היהודון, הוא טוב. טוב, שם ז'יד זה יהודי, סליחה, כן? לא ז'ידק אלא ז'יד. היהודי הוא טוב. אדם, אתה הורדת את הטקסט? כן, גם אני יש לי לא רואה. דם קלנר נור הסט את המלצר, אבל הוא מזרז. הוא שונא. הסט זה שונא? הסט זה שנאה. הסט זה שנאה. אז יבלובסקי חושב ואומר לעצמו, היהודי שמעסיק אותו כמנקה כלים, הוא אפילו לא מלצר, אלא הוא ברמה הכי נמוכה בבית הקפה, מוציא את האשפה כל יום, הוא מנקה את הכלים. אז היהודי שמעסיק אותו הוא טוב, אבל יבלובסקי שונא את המלצר, שהוא מעליו. יש מלצר שם. שורה הבאה. azoi vi a Jable is jener versteht. כן, גם אני לא יודע מה זה ז'אבלה. אנה, את יודעת מה זה ז'אבלה בפולנית? ז'אבלה, שבלה, אולי. ז'אבלה, שבלה. מה זה בפולנית? זה צפרדע. Shable, it's for to fighting. When you have the longer this, how you calling? When the 100... לא. אני לא יודע. מי יכול למצוא המילון? אני זוכר שהיו אומרים גרינה ז'אבה, כשמישהי הייתה מאוד חוברת. רגע אחד, תנו לשלמה לדבר. אבל אתה שמעת ז'אבה ולא ז'אבלה. אולי זה לא אותה המילה, בואו נחפש במילון. אני חיפשתי, לא מצאתי. כן. למישהו, באיזה מילון את מחפשת? של ניבורסקי, המילון שתורגם מצרפתית. אוקיי. יש למישהו ארכבי? יש דה מילון פולסקי יידיש, אבל זה ז'אבלה זה איני. לא, אז כן. אדם, יש לך ויינרייך?
יש לי ויינרייך. כן. אתם שומעים אותי כשאני מדבר? עכשיו אנחנו שומעים אותך, קודם לא. ז'אבלה זין שין. יש לו לוויינרייך? בואו נחפש. ז'אבל, כן? כן. ז'אבלה. יש לי ז'אבה. לא. בעיקרון ז'אבה זה צפרדע. אנחנו יודעים. אוקיי. אז לא מצאנו במילונים שלכם, אנחנו חושדים שז'אבלה אולי זה דומה לז'אבה, אבל אני כרגע לא יכול להגיד. אז בבקשה, מי קרא? בלה? כן. אבל אני לא רואה טקסט בלה, אדם. בלה ותתרגמי מה שאפשר. אז אוי והז'אבלה איזיינר פרשייט. טוב, גם פרשייט אני לא מצליחה... פרשייט? כן. מי יכול לעזור בפרשייט? פרשייט, הכוונה היא לא ישר, כן? ולכן ז'אבלה זה לא צריך להיות צפרדע, כי הצפרדע המסכן כן ישר, לא ישר, כנראה שזה משהו אחר. אז כמו ז'אבלה, ההוא, המלצר, הוא לא ישר. קרוקט, כמו שאומרים באנגלית. שורה הבאה. ערופט עם דוח תומד, וילמוז'נה פוטוצקי. כן. הוא קורא לו תמיד, מה זה וילמוז'נה, אנה? וילמוז'נה, it's their seer. Like their seer Potocki was the prince. So Wielmożny was always, people say to him before to talk, Wielmożny panie. It means somebody who is the prince or so, who is the noble class. תואר כבוד, כן? גרף פוטוצקי. Pan Potocki na Honze was the priest in Poland, but Wielmożny, it's meaning his... הוא מעלה אותו בדרגה ונותן לו תואר כבוד. אז אותו מלצר צוחק עליו, על עברו, ועושה ממנו כלום. שורה הבאה. Und speit ihm in Punem und hackt ihm in Zeit. והוא יורק לו בפנים ומכה אותו בצד. כן. עוד בית, בבקשה. אוקיי, עוברת עמוד הבא. כן. אבוז'ה, קוקט וילד... לא כתוב אבוז'ה, אלא או בוז'ה, או אלוהים. או, נכון. או בוז'ה, קוקט וילד אופן בזם יבלובסקי. פרווס איז קיין ביקס ניט אות דוס was halt, nor was toig die Bix als kein Hint hot mehr nicht. Als kein Hint, כן, אוקיי. Und gehen kann mehr nicht auf Jagd durch den Wald. וואי. הצער של יבלובסקי באמת נוגע לי ללב, כמה שפן פולני יכול לסבול. בואו נראה. שורה ראשונה. או בוז'ה. אנה? בוז'ה? או בוז'ה זה גוט. או אלוהים. כן, when you call. או אלוהים. קוקט וילד אופן בזם יבלובסקי. מסתכל בפראות על המטאטה יבלובסקי. כן. Verwas ist kein Bix nicht und das, was halt? למה זה לא שור? רובה. נכון. רובה, כן. למה זה לא רובה מה שהוא מחזיק ביד? למה המטאטה הוא לא רובה? כדי שהוא יוכל
יוכל לסגור חשבונות עם המלצר. הלאה. Norvos toig di bix as ken hint hoter mernit, אבל מה שווה לו רובה אם אין לו כלב יותר? לא, כתוב. הינט? הינט זה לא כלב? לא. כלבים? הונט זה כלב. מה זה הינט? כלבים? כלבים. נכון. אז מה שווה לו רובה אם אין לו יותר כלבים? הלאה. גיין כנרמר ניט אף יגד דורכנוולד. והוא יותר לא יכול ללכת אוף יגד? לצייד. הוא לא יכול לצאת יותר לצייד דרך היער. נכון. טוב, לי לא היה אף פעם רובה ולא הלכתי לצייד, אבל אפשר להבין את הצער העמוק של פן יבלובסקי. כל זהותו כפולני צייד עשיר, שיש לו כלבים, יש לו סוס שהוא רוכב עליו, כן? עם שוט רכיבה, אין לו. ואסור לנו לזלזל בצער העמוק. אילו אנחנו היינו פולנים לא יהודים, גם אנחנו היינו רוצים לצאת לצייד. ההבדל הגדול בין יהודים בפולין לבין לא יהודים, זה שיהודים לא הלכו לצוד חיות. כאשר אני הייתי לפני 4 שנים בחופש באוסטריה, עם ביתי... סליחה? מה את אומרת, יהודית? סליחה. אמרת משהו. סליחה, אני שכחתי שהרמקול פתוח. סליחה. אוקיי. אז כאשר הייתי בחופש בקיץ באוסטריה, עם ביתי ואשתי, שכרנו דירה של תיירים, דירה שלמה, ואני יושב בסלון ורוצה לכתוב מאמר, חופש, אין דאגות, כותב מאמר, הוא מסתכל על הקירות של אותו בית. לראות לא ראיתי, כי אני לא רואה, אבל מספרים לי, על כל 4 הקירות של הסלון, היו פוחלצים של חיות שצעדו אותם באוסטריה. התרבות האוסטרית, הלא יהודית, במקום לשים בקירות תמונות של אומנות, או מדפים עם ספרים, כל הקירות היו מלאות ראשים של חיות שצעדו באוסטריה. אני חייבת להיפרד מכם, אז להתראות. אז להתראות, ובלה תספרי לנו אם תצליחי לקרוא לנכדים שלך שירים לילדים שצסלר. אוקיי, כן. תספרי לנו מה התוצאה. אז להתראות. ביי. להתראות, ביי. אנחנו בעצם הגענו לסוף הפגישה, אז תזכרו איפה שאנחנו עוצרים. לא סיימנו היום עם פן יבלובסקי, מכיוון שהצער של האיש, מוישה לייב הלפרין, יודע לתאר אותו אפילו ליהודים כמונו שאנחנו לא פולנים, לא יהודים. להפך, חלק מאיתנו ממוצא פולני יהודי, אז זה עוד יותר קשה
להזדהות עם פן פולני. היום זה יום שני, להתראות ביום רביעי, 5:45 כדי לקשקש, ואולי נגמור ביום רביעי הבא. אולי. אז תודה רבה לכם. תודה רבה תודה לך. רבה, פרופסור, תודה רבה. תודה רבה. ולהתראות. תודה רבה, תודה רבה לכולם.